כולנו מכירים את הגמרא שאומרת, אילו קרבנה לפני הר סיני, לא נתן לנו את התורה דיינו. משמע שבעצם הקרבה לפני הר סיני, לפני מתן תורה, יש משהו משמעותי שאתה אומר עליו דיינו, זאת אומרת, מה זאת אומרת דיינו? לא דיינו במשמעות של מספיק לנו, כמו שעלולים בטעות לחשוב, אלא דיינו במשמעות של מספיק בשביל לומר תודה. כן? מספיק בשביל לומר תודה. אנחנו רוצים גם את התורה, ורוצים גם את ארץ ישראל, וגם את השבת, כל מה שכתוב שם ב-15 דברים בדיינו, אנחנו רוצים אותם. אבל כשאתה אומר דיינו, אתה אומר מספיק. זאת אומרת, יאללה, יש פה דבר עצום שעליו צריך לומר תודה. עכשיו השאלה, מה קרה במעמד הר סיני, צריך לומר עליו תודה, ולמה זה קרה, ואיך זה קרה. אז יש לנו כמה דברים שאנחנו יודעים שהיה במעמד הר סיני. אחד מהם, הגמרא אומרת, ישראל שעמדו על הר סיני, פסקה זוהמתם. מה הכוונה הזו, פסקה זוהמתם? אז הוא אמר שכתוב שבא נחש של חווה וטיל בזוהמה. והזוהמה הזאת היא מחלחלת בכל האנושות, הגיעה עד מתן תורה. ישראל שעמדו בהר סיני, פסקה זוהמתם. מה פירוש בא נחש של חווה, חרתי בזוהמה? הפשט הוא מאוד פשוט. ברגע שחווה הסכימה לשמוע למה שאומר לה הנחש, זאת אומרת, היא מסכימה להחדיר בתוך הראש שלה לא את מחשבת אלוקים, לא את ציווי אלוקים, אלא ציווי הנחש. ברגע שציווי הנחש קונה לו שביטה בתוכה, כן? וזה זוהמה. אז הזוהמה היא חלק ממנה. לקלוט זוהמה זה לא רק לקלוט זוהמה בצורה פלסטית, חומרית. אפשר לקלוט זוהמה גם בצורה... בלי שום מגע. עצם זה שהנחש אומר את מה שהוא אומר, ואת מעדיפה את דבריו על פני דברי אלוקים, הרי זוהמת הנחש היא מקננת בתוכך. ואם את הזוהמה הזאת את מחנכת את הילדים שלך, אז גם זה מקונן בתוכם. ואם זה מכנן את הילדים שלהם, זה גם מכנן בתוך הילדים שלך, הנכדים שלך. והזוהמה הזאת יכולה להיות חזקה, יכולה להיות חלשה, אבל היא קיימת. קיימת. ועד מעמד הר סיני, הזוהמה הזאת עמדה בתוקפה, בכל העולם. כן? זה נקרא זוהמת הנחש במינימום. ברור שיש הסברים הרבה יותר עמוקים והרבה יותר מורכבים. ישראל שעמדו על הר סיני פסקה זוהמתם. מה פירוש? איך פסקה זוהמתם? וכל עניין שמעמד הר סיני פירושו, אלוקים אומר, ובשונה מההנחה שאמר, נכון אלוקים אמר, אבל יש לי הערות. כן? לא מוטו מטו. אלוקים טועה, יש לו אינטרסים, הוא לא אוהב אתכם, הוא רוצה לנצל אתכם. לכן זה הדרך, כן? אלוקים לא בצד שלכם, הוא בצד השני. אני בצד שלכם. כן? זה האמירה של נחש. ישראל שעמדו על הר סיני, פסקה זוהמתם, מה פסקה זוהמתם? הם הבינו שזה לא נכון. הם הבינו שכל המילים האלה היפות, אין להם כיסוי. מה הם אמרו? הם חוו את זה על בשרם. הם חוו על בשרם את הרשע של הנחש. אגב, תרבות מצרים היא תרבות הנחש, כידוע. אני ראיתי, כמה פעמים ראיתי תמונות של פרעונים, שעל הכתר שלהם, של הראש שלהם יש נחש. כן? והמטה הנחש, אנחנו מכירים. זאת אומרת, זה לא... זה תרבות הנחש. תרבות המוות. כן? תרבות שבה עושים אליל ממוות. לא משנה, לא נדון בתרבות מצרים, זה לא ענייננו. אבל להבין מה זה תרבות מצרים, לזרוק עדים לאור, זה סוג של תענוג, סוג של ספורט לאומי. גם את הילדים שלהם זרוק לאור. איזה, מה זה? מה זה הדבר הזה? זה תרבות של נחש, תרבות של מוות. זה זוהמת הנחש. ישראל שבמצרים יצאו משם, אמרו, אנחנו לא נהיה כמו המצרים. אנחנו לא נאמץ את הרוע הזה.
את הנצלנות שלהם, את הרשעה שלהם, את האכזריות שלהם, את הרצח שלהם, את התואבות שלהם, כי תואבות מצרים, לא תעשו. ישראל שעמדו על הר סיני, פסקה זומתם, הם החליטו, אנחנו אחריך לרוצה. נעשה ונשמע, סומכים עליך. מבינים שאתה טובתנו. זה נקרא פסקה זומת הנחש. אגם שאיננו יודעים מה תגיד. אין ספק שמה שתגיד זה בסדר. אין ספק. זה כמו שאדם בא לרב, אומר לרב, יש לי שאלה, מה שתגיד אני מקבל. אתה לא יודע מה אני אומר. לא יודע מה תגיד, אבל אני יודע שאתה רוצה טובתי. אני יודע שאתה לא אומר את מה שאתה אומר על פי תורה. אני, מה שתגיד אני מקבל בראש. מה שתגיד אני קיבלתי. נעשה ונשמע. נעשה ונשמע, בדיוק. לא יודע מה תגיד, אבל אני יודע שאתה רוצה טובתי. לא יודע מה תגיד, אני יודע שאתה בא מתוך הגמרא, מתוך ספרי ההלכה. אז אני רוצה, אז אני אעשה את מה שתגיד לי. זה נקרא נעשה ונשמע, וזה בדיוק הפך מהנחש. זה דבר אחד שקרה בהכנה למעמד הר סיני, וזה כמובן ההכנה שאנחנו צריכים לעשות לעצמנו. הדבר השני, שהיה במעמד הר סיני, זה, ואיכן שם ישראל כנגד ההר. כאיש אחד בלב אחד, כן? שזה דבר פלא גדול. פלא, פלא, אני חייב לומר לכם, אין יותר פלא מזה. הרי זה אחד העבודות הכי קשות שיכולות להיות לבני אדם. איך עושים דבר כזה? איך מצליחים להסיר מכל הלבבות את הקנאה ואת השנאה ואת התחרות? זה ימות המשיח. איך מצליחים לייצר ימות המשיח בעולם כל כך מקולקל כמו ביציאת מצרים? הרי אין לך דור, עולם כל כך שרוי בתומעה כמו הדור ההוא. הזוהר אומר שהדור של רשב"י, שזה דור של הרומאים, הרבה יותר מתוקן מהדור של משה. העולם היה הרבה יותר מבוסם. איך זה יכול להיות? רומא, השם ירחם. נכון, רומא, כמה שהיא השם ירחם, כן? ביחס למצרים, השם ישמור. כן? מצרים זה ממתת, זה הכי נורא. יש סיפור אגב, שמסופר בעולם האלילי. לא שאנחנו נעסוק בזה עכשיו, אבל כידוע לכם שאלילים היה ייבוא יצוא, אינספורט, אקספורט. ופעם אחת רומא ייבאה, אחד האלילים, לא רוצה להזכיר את שמו, ממצרים הביא אותו לרומא. היה לנו עוד אליל נחמד כזה. אבל העבודה אפילו הייתה כל כך מתואבת, שהרומאים לא יכולו לסבול את התואבה הזאת, להחזיר אותו חזרה למצרים. מצרים לעומת רומא, זה, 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 זה היה לא נתפס מחמת גודל התואבה. גודל התואבה. הרומאים, שאנחנו מכירים קצת, כן, שבינינו הם זוועת עולמים, הם היו מתוקנים לעומת המצרים. טוב, נחזור לסיפור, לעניינו עכשיו. אנחנו מדברים על מציאות שבו עם ישראל מתנתק מהקנאה, השנאה והתחרות, מהרשעה ומהאכזריות, מהעובדה שכשהמלך מת, זורגים את כל משפחתו וכל אנשיו וקוברים אותו באותו קבר בפירמידה. אכזריות. מתנקים מזה. פתאום כולם אוהבים אחד את השני. כולם מתלהבים. איך זה קורה? איך דבר כזה קורה? מה הפטנט? איך עושים את זה? כמה אני מוכן לשלם בשביל זה? בשביל להפוך כל ישראל אוהבים זה לזה? איך עושים את זה? אז יש שתי אפשרויות איך שאנשים זוכים להגיע לאחדות. אחת, קל מאוד. איך? מתי עם ישראל מגיע לאחדות? עץ הרע, מלחמה. פתאום כולם חברים, פתאום כולם עוצרים טרמפים, כולם הכל בסדר, נכון? למה זה? כי יש לך אויב ממול, כן? יש צד שני, שבו העם ישראל יכול להתאחד. מתי? בעת שמחה. מה ההבדל ביניהם? שבעת צרה אתה מתאחד מול מישהו. אז זה אחדות מוגבלת.
בעת שמחה אתה יכול להתאחד עם מישהו. משל, למה הדבר דומה? ביתר מול הפועל. ירושלים, תל אביב, חיפה, מה שתרצו. כן? מול סכנין. במשחק כדורגל, אוהדי ביתר, כשהחלוץ הבקיע גול, כולם קופצים, מאושרים, גול! נכון. וכל צד שני, גול, וואי וואי וואי. נכון? כי יש אחד בלב אחד. אבל זה כאיש אחד של חצי, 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 חצי אולם. חצי אחד שמח, חצי אחד עצוב. אחרי רבע שעה יהיה הפוך, חצי השני יהיה שמח, חצי הזה יעשה אבל. כן? אז זה, זה אחדות חלקית, כן? אבל בבית המקדש, שכולם היו, כל ישראל כאיש אחד חברים, ואופליים שחובר, קיר, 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 קיר שחוברה ליחדיו, היא מחברת את כולם לא מול מישהו, אלא עם מישהו, נכון? בהר סיני זה לא היה אחדות של כדורגל. הייתה אחדות של כולם מתאחדים. וכנראה שהמציאות הזאת קרתה מעצם השכינה ששורה להר סיני. יש לשכינה תכונה שהיא מצליחה להפוך את כולם כאיש אחד בלב אחד. ככה היה בירושלים, ככה היה בהר סיני. וככה היה גם לעתיד לבוא. כי אז זה יהפוך לעמים כולם, שפה ברורה, לעובדו שכם אחד. למה? כי תהיה השראת שכינה כל כך גדולה, שכל העולם כולו הוא עובד את השם שכם אחד. זה דבר נפלא, מקסים. כן? אז זה הדבר השני שקרה במעמד הר סיני. דבר שלישי שקרה שם. במעמד הזה כתוב שעם ישראל כולם נתרפאו. היה פה כולם נתרפאו. היה מישהו שעבד במצרים ואיבד את עינו, נכון? לא רואה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לפני מעמד הר סיני, ריפא אותם, שנאמר, וכל העם רואים את הקולות. היה אחד אילם, ויען כל העם ויאמרו נעשה ונשמע. כן? היה אחד מהם חיגר, כתוב שעם ישראל עומד, כתוב שעומד. ויעמדו, התייצבו לחצית העם, כן? לכן על זה הדרך, כל המחלות שהיה בהם, כל המחלה ששמתי במצרים, לא עושים עליך. כי אני השם רופאיך. איך זה מתרחש? שוב, זו אותה נקודה. יש פסוק אומר, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. יש משהו באלוקות שהוא מחיה, כמו המדר, כמו בבריאת העולם, פח באלפיים ושמות חיים, אתה יודע מה? יש משהו מחיה. לכן כתוב בבית המקדש, שאנשים היו מגיעים לשם, היו מתחיים. לא רק שלא הפילה אישה מירח בשר הקודש, כתוב, הנהר שיוצא מקודש הקודשים, ועל הנהר יעלה מזה ומזה. כל מיני פירות למאכל, והיה פריון למאכל, ועליהו לתרופה לחודשיו יבקר. מה פירוש של חודשיו יבקר? כל חודש מוציא פירות. מלא חיות, כל כך הרבה חיות יש שמה, לא פעם בשנה, אלא כל חודש הוא מוציא פירות, זה מרוב חיות, כן? מכיוון שהממה ואין המקדש הם יוצאים. והיה פריון למאכל, ועליהו לתרופה. מה זאת אומרת לתרופה? מכיוון שזה העץ הזה, יונק מהמים שיוצאים בקודש הקודשים, וזה שם דביקות אלוקית, אז אם אדם חולה, הוא אוכל את העלים אפילו, הוא מתרפא. יש משהו מרפא בדביקות האלוקית. למה? כי בדביקות אלוקית אתה נושק לחיים. אז אם אתה נושק לחיים, אז ויען כל העם, ויער כל העם, כן? כולם רואים את הקולות, והתייצבו אותי, כולם עומדים, כולם בריאים ושלמים. כי יש משהו של חיים ששופע בתוכם גם קודם המציאות שבה עם ישראל קיבל את התורה. יש בחז"ל כתוב שעל כל דיברה ודיברה שיצא מפי הקדוש ברוך הוא,
עם ישראל פרחה נשמתם. והוריד הקדוש ברוך הוא טל שעתיד להחיות בו מתים, טל של חיים, ועיזה עליהם, מתוך כך חזרו לחיים והכל חזר לתקנו. כן? זאת אומרת, יש הדבר השלישי שקורה במעמד הר סיני, זאת ההתחיות של עם ישראל. למה זה כל כך משמעותי? מכיוון שצריך כלי מאוד חזק שעם ישראל צריך לקבל את התורה. אין השכינה שורה אלא על חכם וגיבור ועשיר, נכון? אז עם ישראל באותה השעה צריך להיות בריא, גיבור. איך, אם לא תהיה גיבור, לא תשכה לך שכינה. עשיר יש להם כבר מביזת הים, נכון? אז באותה השעה גם כן, כשעובדים בהר סיני, הם זוכים גם כן לשערי חוכמה. לכן יש דברים שאנחנו לומדים אותם שהם קוראים קודם מתן תורה. כל הדיבור האלוקי עם הקדוש ברוך הוא, של הקדוש ברוך הוא עם ישראל לפני מתן תורה, הוא נועד להחכים אותם. כן? זה המציאות שם, יש שם כמה וכמה ציוויים. אתן לכם דוגמה. בבית חנן, לפני מתן תורה, כן? לפני עשרת הדיברות, הקדוש ברוך הוא מבשר לעם ישראל על החוכמה, נכון? עשרת הדיברות זה דברים, פרק ה', נכון? ובפרק ד', אז התורה אומרת, ושמרתם ועשיתם כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני עמים, אשר ישמעו את כל החוקים האלה ואמרו רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה. זאת אומרת, אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, עכשיו אתם חכמים, לפני מתן תורה. למה עכשיו אתם חכמים? כי יש כלל יעיב חוכמתה לחכימין. ומנדעה יודעי בינה. כדי שאתם תקבלו את התורה שהיא חוכמה הילאה, קודם כל צריך להיות בכם אתם, חוכמת אתה. אם אין לכם חוכמת אתה, אין סיכוי שתקבלו את החוכמה הילאה. נכון? הישראל שעומדים על הר סיני, הם זוכים לרק עם חכם ונבון. בלי זה אין סיכוי. זה התנאי למתן תורה. התנאי הזה של עם חכם ונבון. יש עוד דבר שקורה בממד הר סיני. מהו? נו, תעזרו לי אתם. כמה מעניינו כבר עד עכשיו? שלושה או ארבע? שלושה. למה שלושה? ארבע. הראשון? פסקה זו ומתה. השני? איש אחד בלב אחד. השלישי? מה? רפואה. רביעי? חכם גיבור ועשיר. העושר איפה בא להם? בא להם ביציאת מצרים, נכון? מה עוד הדבר שהם קיבלו במעמד הר סיני? איזה דבר? מה? אתה שומע? כתרים. כן, כתרים ניתנו להם ונעשה ונשמע. מה זה הכתרים האלה שאתה מדבר עליהם? מה? אתה שומע? אז כל כתר שאדם מקבל, כתר, מי שם כתר על הראש? מלך. כן, הם קיבלו ממד של מלכות. איפה זה כתוב? ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. כן? כל עם ישראל. זה גם מה שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם בברית המילה. מה אומר לברית המילה? אומר לו, אני אומר לכם, אתם עכשיו תהיו מלכים. נקרא לכם את הלשון. אני לבריתי איתך והיית על ארבעון גויים. והפרעתי אותך במאוד מאוד, ונתתיך לגויים ומלכים ממך יצאו. זה הברית שאלוקים קוראת עם אברהם, ברית המילה. וגם לשרה, הוא מוצא דבר. וברכתי אותה וגם נתת לך, ממנה לך הבן, וברכתיה והייתה לגויים מלכי עמים ממנה היו. כלומר, ההבטחה לאברהם ושרה היא ההבטחה של עם של מלכות, עם של מלכים, כן?
שהבנים שלה, הבנים שלך ושלה, יהיו מלכי עמים. הם ימלכו על העולם. כן? זה מה שאלוקים אומר לאברהם, למשה רבנו במעמד הר סיני. אתם לא רק תהיו, תקיימו את התורה. זה חשוב ובלי זה אין שום דבר. אלא הדבר המרכזי שהוא אומר להם, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אלה הדברים שאני אדבר עם בני ישראל. יש לנו גם כן את הנקודה הזאת של מלכות. יש לנו את העניין של טהרה. הרמב"ם אומר, גר צריך שלושה דברים, נכון? ארבעה דברים. מה עוד צריך? מילה, טבילה, קבלת מלכות שמיים, נכון? וכך ישראל נכנסו למצוות. איפה הטבילה? איפה הייתה הטבילה? אז זוהר שואל את זה. כתוב, ורדת הטל על המחנה לילה. עצם ירידת הטל, שהיא למעשה מתחילה כבר תת זין אייר, הם יורד לאמן. יורד טל על המחנה, מטהר אותם. מטהר אותם. יש טל של טהרה. והם, זה נקרא מילה, מילה כבר הייתה, טהרה, זה הטבילה, וקבלת עוד מלכות, מצוות שזה נעשה ונשמע. אז אם כן, יש לנו גם כן טהרה ביום הזה. בימים שקודם מעמד הר סיני, יש טהרה גדולה. יש עוד משהו. כן. כן, מועד קדוש, זה גם דבר שהוא מאוד משמעותי. זה שהם פורשים שלושה ימים מאישה. למה הם פורשים מאישה? לא בגלל שהם יהיו טהורים. הגמרא מסבירה כדי שאנשים תהיה לה טהורות. שלא תהיה לה פולטות שכבת זרע. כן, כדי שהם, אנשים תוכל להיות טהורות ביום מעמד הר סיני, לכן אמרו להם, אל תקשו על אישה. יש לנו כמה דברים כבר? שכחתם לספור? איך חמש? שישה. שישה, למה שישה? אה? יש לנו עוד דבר אחד שהיה במעמד הר סיני שהוא מאוד חשוב. זה הכמיהה לראות את השם עין בעין ושוב השם ציון. יש כמיהה לעם ישראל לראות את השם יתברך. איפה אנחנו מוצאים את הכמיהה הזאת? כתוב, יש רש"י מביא את זה, על הפסוק, וישב משה את דברי העם אל השם, כן? על מה מדובר? מדובר פה יש דו שיח, נכון? משה עולה, יורד, עולה, יורד. כתוב, מה אמרו העם למשה? יש מזה אפילו שיר. רצוננו לראות את מלכנו. זאת מה שאמר משה רבנו בהתחלה, הראני נא את כבודך, אומרים בני ישראל כאן, עכשיו, אף אחד לא אומר להם, לא יורני אדם וחי. אמרו, תעשה הגבלה, כן? אבל יש שם כמיהה גדולה לאלוקות. זאת אומרת, ישראל שעומדים על הר סיני, עוברים תהליך מאוד מדהים. גם של טהרה גדולה, גם של התקדשות גדולה, כן? יש תהליך גדול, ולפי המפרשים שאומרים שכל פרשת יתרו, למעשה כל מה שכתוב אחר כך במשפטים, זה למעשה יתרו שמגיע, זה קורה אחר כך, אז בכלל. אבל טוב, בקיצור, אלה הדברים שאנחנו מזכירים עכשיו, אלה הדברים שהם קורים לפניכם. והדבר הכי האחרון שאנחנו רוצים להזכיר, שנכפה עליהם מכה גיגית. מתי נכפה עליהם מכה גיגית? יום קודם. לכן על פי ההלכה כתוב שאסור לאדם להקיז דם בערב שבועות. בגלל שזה יום מסוכן, בערב שבועות. ואנחנו נזהרים בערב כל חג, כן?
אבל למה המציאות הזאת של... מכיוון שזה, הגמרא אומרת ש... לא מקיזים דם, כי זה יום מסוכן. יום מסוכן. יום שבו ההר מונח עליהם כגיגית. ערב שבועות. זאת אומרת, זה... מצד אחד אתה מגיע לספירה הכי גבוהה, מלכות שבמלכות, כן? אבל הכי נמוכה, כן? מצד שני, זה יום של סכנה. למה הדבר דומה? פעם אני זוכר, הייתי בבית של הרב סופר, נין ונכד לקף החי. ובבית שלו הוא היה סופר סתם. וראיתי יריעות של, של, של קלף מונחות על הרצפה. שאלתי אותו, התורה על הרצפה? הוא אומר, לא, אני כותב. כל עוד זה לא כרוך, זה מונח בכבוד, כאילו עומד, לא שוכב על הרצפה. הוא אומר לי, כל עוד הספר תורה לא מושלם, אין בזה בעיה. כן? אפשר, באופן הזה. זאת אומרת, לא זרוק, לא בביזיון, אבל עדיין מונח על הרצפה. עומד על הרצפה. מתי האיסור מגיע? כשכבר הספר תפור כולו ושלם. יש מצב שבו עם ישראל מוכן לגמרי, אבל הוא לא קיבל תורה עדיין. אין לך רגע יותר קשה מזה. הכי מסוכן. הגיע לשיא, שיא השלמות, כן? אבל כשאדם הוא שיא השלמות, ואם הוא לא מקבל תורה, השיא הזה יכול להביא לו את כל הצרות שבעולם. כל הגאווה, כל התאווה, כל הכבוד, כל הבלבול, כל העני והפסיעות, לי יורי ואני עשיתי, הנה, הכל מתחיל באותו רגע. כיוון שנבנית שבע שבועות, שמחת שבע מהמדרגות, הגעת לשיא שלך, אתה יכול להיות מנופח מעצמך. תיקנתי את החסד, את הגבורה, את החסד שבגבורה, ואת הגבורה שבגבורה, אני בכלל מסודר. אני בכלל צדיק. אני אפילו יודע לומר את השימות של הספירות, אז אני בכלל חבל על הזמן. ואדם שזך הדעתו, זה אין כל חטאת. לכן, ביום הזה של ערב שבועות, אנחנו לא עושים שום כזה דם ושום סכנה אחרת, והם זה למדו לחגים אחרים. אבל אין ספק שזה יום שבו עם ישראל מקבל המון כוח, המון עוצמה, המון מתנות, את כל המדרגות של השבע ספירות, וזו המדרגה המיוחדת. בקיצור, ישראל שעמדו על הר סיני, יש להם הרבה מעלות. וכולם נצרכות שבלעדיהם לא שייך בכלל לדבר על מתן תורה. אבל יש אחרות בסיסיות של שמחה, כן? שכל העם רואים את הקולות, זה שמחה של כל מה שהזכרנו קודם. היא רצון שכל שכך יזכנו לקבל תורה מתוך שמחה, מתוך בריאות, מתוך נחת, מתוך הצלחה, מתוך גוף בריא, מתוך נשמה בריאה, וכן היא רצון ולומר אמן.